אחרי שתיארת על פרופסור ניב אחיטוב, לא נותר לי הרבה להגיד, בהחלט כבוד שהוא איתנו במרכז, ואני מתכבד להזמין את פרופסור ניב אחיטוב, נשיא מרכז אקדמי גן. בוקר טוב לכולכם. זה יישמע מאוד בנאלי אם אני אגיד גם שאני מתרגש, אבל אחרי 30 שנה באקדמיה, ומתוכם 5 שנים דקן הפקולטה לניהול ו3 שנים מנכ"ל וכמעט כל תפקיד אחר בפקולטה, מנהל מכון מחקר וראש להב, מישהו עשה לי פעם חשבון שהתפקיד היחיד שלא עשיתי בבית ספר הקנתי זה אב הבית, אז גם אני מתרגש בכל זאת, כיוון שזה משהו מאוד ייחודי שלא היה כדוגמתו לפני כן. מוסד אקדמי שמשולב יד ביד בסינרגיה ותמיכה של תעשיית ה-IT וה-IT-Tech, באמת ייחודי. אז אני אספר קצת מה ייחודי בו מבחינה אקדמית, וכדאי להתחיל דווקא ביזום, במחשבה שגרמה להקמתו. כשהתכנסנו לפני כ4.5, כמעט 5, אם שמתם לב, התמונה שהייתה שם היא מלפני 5 שנים, ואז עוד לא היו לי שערות צבע. והתהליך הזה, עד היום, זה מה שגרם לזה. מכל מקום, כשהתכנסנו לפני 4.5, 5 שנים בבניין מועצת העם, והחלטנו מה, איזה סוג של מוסד אקדמי תעשיית ההייטק צריכה. אז נקודת המוצא שלנו הייתה לא מה מציעים או מה פופולרי יותר, אלא מה התעשייה צריכה. ונקודת המוצא שלנו הייתה איזה מקצועות מלווים תהליך פיתוח ושיווק והפצה של מוצר. אמרנו, בשביל לייצר מוצר הייטקי, בין אם זה תוכנה ובין אם זה צ'יפ או כל דבר אחר, ישנו קודם כל תהליך של אפיון צרכים של השוק או של הלקוח, אם זה לקוח מסוים. זה נעשה על ידי מנתח מערכות, על ידי מאפיין שנמצא בחצי הדרך בין הטכנולוגיה לבין העסק או השוק. ולצורך זה אנחנו צריכים אנשי מערכות מידע בשביל ניהול פרויקטים, ניהול מוצר, אפיון, ניתוח מערכות. אחר כך, אחרי שנגמר האפיון, ישנו תהליך הפיתוח. תהליך הפיתוח נעשה על ידי תוכניתנים ואנשי תוכנה, ואחר כך אנשי בקרת איכות, QA. ולצורך זה אנחנו צריכים מקצוע שנקרא מדעי המחשב. וכשהמוצר מסתיים, הוא מוכן, ישנו תהליך, אחרי הבדיקה שלו, ישנו תהליך ניהול המוצר, השיווק שלו, ההפצה וגם התחזוקה שלו והשדרוג. וצורך הדברים האלה אנחנו צריכים אנשי מנהל עסקים בעיקר, אבל עם אוריינטציה מאוד מיוחדת של ניהול משאבי אנוש בתחום ההייטק, של שיווק בתחום ההייטק, של ניהול מוצרים. זאת אומרת, זה אנשי מנהל עסקים עם הפנים לתעשייה הזאת. אנחנו לא צריכים אנשי מנהל עסקים שיקחו, יגמרו בהצטיינות קורס בניהול נדל"ן. לא בקטע שלנו. ומה אנחנו עוד צריכים? אנחנו צריכים לפתח את כל התחום הזה שנקרא מסחר אלקטרוני, פיתוח אתרים באינטרנט, שיווק דרך האינטרנט, מה שנעשה היום פייסבוק ודומיו. ניהול מהפכות במצרים דרך האינטרנט ועוד דברים כאלה ואחרים. ואלה הם ארבעת עמודי היסוד שעליהם החלטנו להקים את מרכז אקדמי דן. הכנו והגשנו את תוכניות למל"ג. כפי שזיו הראה לכם, גייסנו את באמת מיטב הכוחות האקדמיים כמובילי התוכניות האלה, כדיקנים. ומאחורי שלושת השמות שראיתם ישנה עוד קבוצה של חברי סגל שנמצאים כרגע בין כוחותינו. והקמנו את הבסיס למוסד הזה.
מל"ג עד כה אישרה כאמור שתי תוכניות, BSc במדעי המחשב ו-BA במערכות מידע ניהוליות. מנהל עסקים לדעתי בשלבי אישור קרובים לסיום, להערכתי זה עניין שאפשר לספור אותו כבר בחודשים ספורים. תקשורת עדיין יותר רחוק בדרך. המאפיין, אתם יכולים לשאול את השאלה שהיא בעצם השאלה העיקרית, למה המרכז אקדמי דן? זאת אומרת, מה יאפיין או מה חשוב לסטודנט לבוא דווקא אלינו ולא למקום אחר? ואני רואה כאן, התשובה היא שיש לנו מה שנקרא סינרגיזם משולש. זאת אומרת, יש לנו שיתופי פעולה בכמה רמות. אם נתחיל מבפנים, יש לנו מה שנקרא סינרגיזם פנימי. כל תוכנית משדרת ומדברת ומתקשרת עם תוכנית אחרת. בכל תוכנית ישנם ארבעה מקצועות בחירה מתוכנית אחרת. בסוף התוכנית ישנם אשכול שנקרא אשכול יזמות, שהוא משותף לכל התוכניות האקדמיים. זאת אומרת שסטודנט שגומר אצלנו, לצורך הדוגמה שיגמור אצלנו מדעי המחשב, הוא גם יבחר ויחויב לבחור ארבעה מקצועות, בין אם זה ממערכות מידע, בין אם זה ממנהל עסקים, ויהיה חשוף גם לצרכים ולשיגונות של אלה שהוא עובד איתם, לא רק לדברים הפנימיים שלו. הוא עדין בתלמיד מערכות מידע שיאלץ לבחור, יאלץ או ירצה, לא חשוב, ארבעה קורסים במדעי המחשב, ויבין את עבודת הפרך שקשורה בפיתוח תוכנה. נכנס לזה יותר בכבוד, אני מבין. זה הסינרגיזם הפנימי. כאמור, כולם יחד ייקחו קורסים ביזמות, כי אנחנו רוצים להכשיר אנשים גם, לא רק לחברות הגדולות, אלא גם לסטארט-אפים. עכשיו, שנוס, הסינרגיזם מהסוג השני זה הסינרגיזם עם התעשייה, שזיו הציג אותו, ואני אציג איך זה מתורגם לתוכנית הלימודים. מהיום הראשון שמגיע סטודנט, הוא יכול לשים את הפרופיל שלו באתר מיוחד שנקרא DunWorks, אם הוא מסכים כמובן. חברות התעשייה ישימו את הפרופיל שלהן באותו אתר, והאתר הזה ישדר שידוכים. סטודנט יוכל לראות איזה חברות נראות לו. אני מדבר על אותם סטודנטים שהגיעו מדרום אמריקה ומהודו, לא מהתעשייה עצמה. וגמרו רק עכשיו צבא. הוא יראה איזה חברות נראות לו מתאימות, החברות תראינה מה מתאים להן, וייווצר, אנחנו מקווים, איזשהו שידוך שיתבטא בכך שהוא יוזמן לעבוד שם בחופשת הקיץ או במשרה חלקית. ובשנה ג', אני לא ציינתי קודם, אבל בשנה ג' ישנו פרויקט חובה לכל סטודנט, פרויקט חובה בתעשייה. אז אנחנו מקווים שהוא ייקח את הפרויקט הזה בחברה שהוא כבר קצת יצר את הקשר. ואם השידוך הזה יעלה יפה, אז אולי הוא גם נמצא שם מקום עבודה. הוא או היא, כן. זה הסינרגיזם בינינו לבין התעשייה, אבל זה לא מתבטא רק בקשרים עם סטודנטים, זה מתבטא בהרצאות אורח, בהסברים. יכול להיות שאפילו מומחים מהתעשייה ייתנו קורסים בתחומים שבהם אני מודה שישנה עדיפות לתעשייה. לדוגמה, קורס באבטחת מידע. יכול להיות שמומחה מחברה כמו צ'ק פוינט יכול להעביר קורס נפלא, לא פחות טוב מאשר פרופסור מהאוניברסיטה. הסינרגיזם מהסוג השלישי, תכף ידברו עליו יותר בהרחבה, אבל זה סינרגיזם מיוחד עם עיריית פתח תקווה. כאשר העירייה תומכת בנו, אנחנו משיבים לאהבה, ואמור להיות כנראה בית ספר תיכון שאנחנו נאמץ, אבל אני לא רוצה לגנוב כאן את הבמה מסגן ראש העירייה. אז אני אעצור בנקודה הזאת.
שוב, אני מודה לכולכם שבאתם, ומזמין את כולכם להיכנס בצל קורתנו, החל מאוקטובר הקרוב. תודה.